שעה. צהריים לכולם, שבת שלום. שלום שבת. חבר'ה, השבוע השקעתם באימונים. לא עבר לידי. אבל מעכשיו זה לא תלוי בנו. כי אנחנו הולכים להפסיד 4-2. מה 4-2? כבר הבטחתי לפאבל הקצב שנפסיד 3-0. עוד פעם הלך לי הקבב בשבת. גורבז'אנו, אומרים לך 4 תעשה 4. אחרת אין צ'קים כבר, צ'קים אין צ'קים. איזה צ'קים? שקל לא ראיתי ממך בצלאל. כי אתה בזבזן. תופס לי אמריקה, מדליק לי אור במקלחת. חושב אני דונלד טראמפ. הלאה, לויטה. אתה דקה 60 מחשיב ברחבה. אבל אמין, לא כמו שבוע שעבר שזרקת על החלוץ נעל. מה אני אעשה היה? מה יראה בן זונה? אל תענה לי! ואתה גורמזן, לא נרגעת? אתה מככב היום חבל על הזמן. דקה 20, אתה מקבל צהוב, 6 קרנות עד דקה 40, ובסיום, על הפוטו פיניש, עוד צהוב. וואי, איפה הלכת? זה מלא לזכור. היית אומר, לא הייתי עושה שחטה בעצירה בפורדיס. שעה. תיזהר לא לזכור אתה, שלא יעשו לך מה שעשו לבן מרגי. אתה יודע איך הוא היום? לועס בננות עם הידיים.